Just gonna stand there and watch me burn. Well, that's alright because I like the way it hurts. Just gonna stand there and hear me cry. Well, that's alright because I love the way you lie. I love the way you lie. Can we pretend that airplanes in the night sky like shooting stars? I could really use a wish right now, wish right now, wish right now. Can we pretend that airplanes in the night sky like shooting stars? I could really use a wish right now, wish right now, wish right now. Yeah. דור אחי, גיוס קל, תצליח, תשמור עלינו, תשמור על עצמך, תשמור על קשר, אוהבים אותך. היי דורוש, קודם כל שיהיה לך גיוס קל, כי זה באמת ממש ממש חשוב, ושתהנה, תעשה חיים, כי זה גם חשוב, ושתשמור על עצמך. זהו, תהנה, ובאמת שיהיה לך גיוס קל. טוב, דור, זה נראה כאילו רק אתמול היינו ביסודי ביחד, והנה אתה מתגייס, אז שיהיה לך גיוס קל, שתהנה מהשירות שלך, שתכיר חברים, וכמובן שנשמור על קשר. דורו, שיהיה לך את הגיוס הכי משמעותי ומדהים בעולם, שתמשיך להיות כזה בן אדם סטטלן ואוהב את הים ומדהים ומושלם איך שאתה. באמת תפיק את המרב ואת הכי טוב מהגיוס הזה. תשמור עלינו והכי תשמור על עצמך, אוהבים אותך. דור אח שלי, המון בהצלחה, גיוס קל, תשמור על עצמך ועלינו, ואחי, אני מה זה גאה בך, ואני יודע שאתה תיתן גאווה לכל המדינה. אוהב אותך אחי. דור אחי, מזל טוב, קודם כל הכבוד על שהצלחת להגיע לאן שאתה רוצה. זה לא היה פשוט ולא ויתרת, ושיהיה לך המון בהצלחה. תסיים את המסלול, אתה יכול, אתה מסוגל, והכי חשוב, תשמור על עצמך. אוהבים אותך. שיהיה לך גיוס קל, שיהיה לך מלא בהצלחה. אני סומכת עליך, אני יודעת כבר שאתה תצליח, תמשיך להיות בן אדם מדהים כמו שאתה, אל תשתנה, ותשמור על קשר, ותמיד גם שתהיה גדול, תזכור אותנו כאן. דורי, שיהיה לך גיוס קל ובהצלחה, ששוף נעים. אמא לא מאמינה, אני לא רואה אותך אחרי 10 שנים. טוב, אולי נציק לך אחרי זה, שיהיה לך בהצלחה ושהשם ישמור עליך, למה אני יודעת שאתה הולך לעשות משהו קצת מסוכן. בהצלחה. דור, שיהיה לך גיוס נעים, תגן עלינו בכבוד, ותזכור, רומני זה כבוד. דור, שיהיה המון בהצלחה בגיוס, אני מקווה שתהנה, למרות שיהיה קשה, אל תוותר על עצמך, ובהצלחה. דור, שיהיה לך גיוס באמת הכי קל בעולם. קנה ממך, אני בטוח שיש מלא אנשים שמקנים ממך, אתה הולך לאחד המקומות היותר מובחרים שיש. תשמור עלינו כמו שאתה יודע, תשפיץ, אני סומך עליך, שיהיה לך גיוס הכי קל, תהנה, תעשה את זה 3 שנים טובות. דורוש, שיהיה הרבה בהצלחה, בגיוס שלך בשייטת, אנחנו כל השכבה גאים בך ותעשה לנו כבוד ותגן לנו בכבוד ואוהבים אותך המון, מקווה לראות אותך הרבה וזהו, בהצלחה. שמעתי שאתה הולך להתגייס, לקראת הגיוס חשוב מאוד, אל תשכח להשתמש בשריר 4 ראשי ולשמור היטב על שריר התאומים, למה שמעתי מכניסים להם שם בשייטת. לא, עכשיו רציני אחי, בוא תאכל לו גם. שיהיה לך גיוס קל, הכי שבעולם, שתהנה ב3 שנים האלה, או... שיהיה לך באמת, אחי. זה בכיוון של 10. בכיוון של 10, סבבה, אז שתהנה כמה זמן שתישאר שם ותהיה טוב. יאללה דור, תישאר בן אדם מגניב אחי, מזל טוב לשייטת. ככה, בהצלחה, תזיין את המילואים, לא יודע מה להגיד לך. יאללה, ביי אחי. מאור, אח שלי, אתה איתי מכיתה ז', הגעת לאן שרצית, תן להם בראש, מה שלימדנו אותך, אל תצפה שיהיה קל, אבל לא יהיה לך קל, אז אני לא אגיד לך גיוס קל, כי אני סתם משקר אחי, שיהיה לך בהצלחה אחי, אוהב אותך. היי דורוש, מה שלומך? אז אתה מתגייס, שיהיה לך גיוס קל, משמעותי, ממצא, תהנה, בעיקר תלמד, אני מאחלת לך שתחזור בשלום, שהכל יהיו אימונים ושאחד אחרי לא באמת יצא הפועל המלחמה. אוהבת אותך, תזכור אותנו ותשמור על קשר, מחכים לך. אלון אין, פשוט
פשוט אתה יודע מה הם? אין הרבה חברים כמוך. אח שלנו, שיהיה לך גיוס קל. גיוס קל אחי. וואלה, גיוס קל אחי. גיוס קל אחי, נתגעגע אליך. גיוס קל אחי. טוב דור, הרבה בהצלחה. בדיוק עוד יומיים. גם אנחנו עם התרגשות. תאמין לך. תמשיך, תתחיל ותסיים את המסלול, כמו גדול. וזהו. הכל כמה סבבה. נתך אחלה חבר'ה, כולם באותו מצב. הכי חשוב אחי לשמור על קשר, גם אני בעיקר לשמור איתך על קשר. זהו אחי, רואה בהצלחה. דור מאור שלך גיוס קל אחי, כמו הפתגם הידוע, אין חברים כמוך אחי. השייטת זכו בבן אדם ענקי אחי, ושיהיה לך בהצלחה, ונתגעגע אחי, שמור על קשר. דור, אתה עכשיו מתגייס, תאמין לי, באמת אני אתגעגע לך, אין הרבה חברים כמוך. תישאר איך שאתה, שיהיה לך באמת גיוס קל, אני באמת אוהב אותך. זוכר מה שהיה בבורגס? תאמין לי באמת, את זה אני לא אשכח בחיים. אז באמת רציתי להגיד לך שאתה יודע שאחרי הצבא אנחנו חוזרים לחזור, אז תישאר כמו שאתה, אני אוהב אותך ואני אתגעגע לך הרבה. אוהב אותך. דור, אני מכיר אותך כבר קרוב ל7 שנים. באמת שאני מודה על היום שפגשתי אותך, באמת אתה בן אדם חבל על הזמן. אני בטוח שתגיע לאן שתרצה, אם זה מפקד, קצין, בטוח שאתה את המסלול כמו שצריך, אפילו בהצטיינות. פשוט תהיה כמו שאתה, והכי חשוב, שמור על קשר. דור אחי, שיהיה לך גיוס קל, תצליח בכל המטלות שיתנו לך שם. מאמין בך, מה שפגשתי אותך ידעתי שאתה בן אדם ממש איכותי ובן אדם טוב שאוהב לעזור. אני יודע שלא תוותר באף משימה. תצליח לשמור על קשר. This time you should take me